המקום הזה שברך אברהם יצחק ויעקב השער עמדו בדיוק שלמה. הוא יברך וישמור על תושבי היישוב חומש. הוא יברך את היישוב עצמו שישאר במתכונתו, לא שישאר כמו שהוא, אלא להפך, שיתרחב ויפרח בבתים ובעוד שבו תושבים, וישמור את העצורים שנעצרו היום, ישחרר אותם מהר וישמור עליהם שמירה מעולה, ויעזור הקדוש ברוך הוא, ייתן בלב שלטונות היום לשמור על עם ישראל, שיהיה דעה בינה והשכל לשמור על היישוב חומש ולא לפנות אותו, ושכל האזור יתרחב ויפרח בעוד יהודים ובעוד תושבים, אמן כן יהי רצון.